שופטי בג"ץ, נשיאת בית המשפט העליון, היועץ המשפטי לממשלה מר יהודה וינשטיין, ועמותות השמאל והארגונים כולאים אותנו בבתים שלנו כבר 7 שנים ארוכות של סבל וגיהנום. אנשים פה נרצחים, אנשים פה נאנסים, אנשים פה לא יכולים לצאת מהבתים שלהם אחרי אחר הצהריים. לא יכול להיות שנמשיך להיות כלואים בבתים שלנו. אנחנו יוצאים פה בקריאה, אנא, ראש הממשלה, שחרר אותנו מהמעצר שנכללנו אליו. תושבי דרום תל אביב לא פשעו ולא חטאו.